אבל הפעם אתה קופץ דווקא לארצות הברית, נכון? בדיוק. הישר לעיר הבירה של ארצות הברית, לוושינגטון. אני רוצה שנראה רגע קטן ממה שאירע שם אתמול. עצרת תמיכה בישראל בהשתתפות הזמרים עומר אדם, ישי ריבו, וקרוב ל-300 אלף איש שהשתתפו שם. בדיוק דיברתי עם עדס נתנאל שלנו כאן בחוץ. היא אמרה לי שזו הייתה העצרת הגדולה ביותר מאז ומעולם. וואו. בואו נראה רגע קטן ממנה. תשעה מיליון יהודים בארצות הברית, והגיע הזמן ש... קהילה אדירה בעוצמתה, כלכלית וחברתית, ובאמת, אנשים שהגיעו לעמדות מאוד מאוד בחירות. הגיע הזמן שיפעילו לחץ, כן. אגב, מרק צוקרברג, שהוא קצת שכח באיזה צד של ההיסטוריה נמצא את הזהות שלו, מה שנקרא. כן. וממשיך להתעלל בנו ברשתות החברתיות ולעשות פה... סימטריה בין שני הצדדים. לא, זה אסימטריה. זה פשוט אסימטריה המגמתית לטפח את הטרור. איזה אדם נפסד. ברמות הכי הכי קיצוניות. אדם נפסד. אתה רואה שדיווחים ישראלים על פוסטים שמעודדים טרור לא נענים, וכל פוסט עם איזה ניד של איזשהו קמצוץ של משהו ימני, מיד... אבל זה לא יעזור לו, זה ירדוף אותו. אנחנו ראינו מה קרה ליהודים בגרמניה, ששכחו שהם יהודים. בסוף זה יגיע אליו, בין אם הוא רוצה ובין אם הוא לא רוצה. הבת שלו היא דור שני ליהודים, יש לו עוד דור אחד לפחות כדי לעמוד בתנאים של נירנברג. ונירנברג זה שיתוק של מה שהיה בספרד. לא יהודיה, אשתו לא יהודיה. זה לא משנה, זה בכלל לא משנה. גם אם היה סבא אחד מתוך ארבעה, שבדור השלישי, זה עדיין אדם היהודי. וזה לא השתנה גם מספרד, וזה, סליחה, וזה ממשיך לרדוף אותנו עד היום. וגם צוקרברג, שהיה לו ברור, אני מקווה שלא ברור לו, כי באמת, למרות שהוא כנראה גאון, הרבה שכל אין לו בדברים אחרים, אם היה מטה פייסבוק בכפר עזה, היו נשחטים 1,000 עובדיו. שיהיה ברור את זה למרק צוקרברג. כמו שהם חטפו תאילנדים וחטפו... הרגו פיליפינים וערבים ישראלים ובדואים ודרוזים. בדואים גם. מה הם לא הרגו, כמובן? כן. גם את כל עובדי פייסבוק היו מוציאים של העורק שם בשמחה, בחדווה ובססון. ברור, ברור. רגע לפני שנעבור לרגע הבא, מי שהיה שם אתמול בעצרת אמר באמת שזה, כמו שאמרנו, העצרת הגדולה ביותר. הם קראו שם גם לשחרור... העצרת הגדולה ביותר של תמיכה בישראל. תמיכה בישראל, כמובן. הם קראו לשחרור החטופים, באמת רגע מרגש במיוחד.